אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם. מלא מלא אני עליכם, מלא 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 אני, כאילו קידשתם מויסים. מלא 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 אני, מלא מלא אני עליכם, מלא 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 אני, כאילו קידשתם מויסים. מלא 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 אני. אם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם. מלא מלא אני עליכם, מלא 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 אני, כאילו קידשתם מויסים. מלא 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 אני, מלא מלא אני עליכם, דשתם עושים מלא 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 אני. אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם, אם אתם אתם קדושים, אם אתם אתם. מלא מלא אני עליכם, מלא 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 אני, כאילו קידשתם מויסים. מלא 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 אני, מלא מלא אני עליכם,
Build this world from love. Ta-da-da.